נשאל את כולם, מי היה בים? אנחנו היינו בים לפני 40 שנה. לפני 40 שנה, אתה עומד נגל חזק, הגל ישבור אותך, כן? אתה רואה גל חזק, אתה מתכופף, הולך, הוא עובר. תעמוד נגד הגל, ישבור אותך. אדם שיש לו רואה גל בא נגדו, ולכל אדם בחיים יש 10 גלים קשים שבאים. לא יעזור לך כלום. תעשה ככה, ככה, ככה. אתה צריך לעבור את הבעיה הזאת. או שתעבור אותה שבור, כמו חלון שנשבר, כמה שתדביק אותו יישאר שבור, או שתעבור אותו חזק ותחלוף אותו. אז יותר טוב לחלוף אותו בלי להיות כנגד ולהישבר. וכל אחד זה בא לו בדבר אחר. אחד זה בא לו באמונה, אחד זה בא לו בפרנסה, וגם כל תקופה זה בא בצורה אחרת. הניסיונות, 10 ניסיונות, הם באים כל פעם בצורה אחרת. פעם בפחדים, פעם באמונה, פעם בכסף, פעם בבריאות, כמו 10 ניסיונות שהתנסה אברהם אבינו. 10 ניסיונות, כל אדם חייב לעבור אותם בחיים, כל יהודי. וכל יהודי גם חייב לעבור מבית מסעות, אומר רבנו הבעל שם טוב. כל יהודי צריך לעבור עבודה, לעוד עבודה, לעוד עניין. 42 הכנות בחיים, כל יהודי חייב לעבור.